שלום לכולם, וברוכים הבאים למהדורה המיוחדת שלנו על ההוריקנים. בחרנו את נושא ההוריקנים מכמה סיבות. ראשית, התופעות מאוד מעניינות ומסקרנות, והיינו רוצים לדעת למה הן גורמות. אולי הייתם רוצים לדעת? שנית, אנחנו מאוד מתעניינים בסופות, והשם הוריקן העלה בנו שאלות ותהיות רבות. דבר אחרון, ההוריקן נראה ב5 מדינות לאחרונה, בסין, ביפן, בטקסס, ביוון ובפולין. הוריקן, אנחנו שומעים זאת כל יום, קוראים על כך. אך האם מישהו באמת יודע מה זה? ואלו הן השאלות עליהן ננסה לענות זאת עליהן בהמשך המהדורה. איך ומתי נוצרות סופות ההוריקן? לאיזו פגיעה או רמת פגיעה מסוגל הוריקן לגרום? האם כאשר סופת ההוריקן מתחילה ניתן לחזות את בואה וכיוונה? האם יש קשר בין שאר הסופות לבין סופה זו? אם כן, מהו? האם יש סוג של סופה בשם אחר שדומה לסופת ההוריקן? מה הן הענות, הזמנים והמקומות בהם בדרך כלל מתחולל ההוריקן? מדוע מופיעות בטבע סופות הוריקן? על ידי מה נוצר הוריקן? על ידי אילו גורמים? האם יש דרגות וסימונים של הוריקן? ומה מתרחש בזמן סופת ההוריקן? אליכם יונת ולידור באולפן. תודה. תודה נועה. ערב טוב לכם וברוכים הבאים למהדורה המיוחדת שלנו שעוסקת בסופות ההוריקן. ועכשיו נסביר מעט על ההוריקן. ההוריקן הוא סופה טרופית שמכילה רק אוויר חם ולח, ללא מפגש עם אוויר קר. הוריקן, טייפון וציקלון הם שמות זהים לאותה סופה. הוריקן, סופות הנוצרות באוקיינוס האטלנטי משפיעות על ארצות הברית. טייפון, סופות הנוצרות באוקיינוס השקט ופוגעות בדרום מזרח אסיה. ציקלון, סופות הטרופיות הנוצרות באוקיינוס ההודי ומשפיעות על צפון אוסטרליה. ההוריקן נחשב לסופה הרסנית ביותר. ההרג והנזק שגורמות סופות ההוריקן בשנה אחת גדולים בהרבה ממה שגורמות כל שאר הסערות יחד. במהלך כל המאה ה-20 גרמו סופות הוריקן שפגעו באיים הקריביים, חופי מפרץ ומקסיקו ודרום מזרח ארצות הברית, למותם של יותר מ-45,000 בני אדם. וכעת אספר לכם מעט על סופת ההוריקן הקטלנית ביותר שאירעה בארצות הברית. סערת ההוריקן הקטלנית ביותר בארצות הברית פגעה בעיר גולדסטון, שבדרום מזרח מדינת טקסס, לחופי מפרץ מקסיקו בספטמבר 1900, וגרמה למותם של 7,200 בני אדם, והעיר נהרסה לחלוטין. נזקי ההוריקנים בארצות הברית במאה השנים האחרונות מסתכמים בכמה עשרות מיליארדי דולרים. הנזק הגדול ביותר מהוריקן אחד נגרם על ידי הוריקן קטרינה, שפגע במדינת לואיזיאנה ובניו אורלינס באוגוסט 2005. קטרינה גרמה לנזק עצום שעלול להגיע ל$100 מיליארד. וכעת נעבור לכתבתנו בשטח מיטב ואנונו, שתדווח על סופת ההוריקן האחרונה שאירעה ביפן. מיטב, מה את רואה שם בחוץ? שלום, כאן מיטב ואנונו, כתבת השטח. אני נמצאת עכשיו במסצ'וסטס, טקסס, אחד ממקומות הארץ של ההוריקן שקרה אמש. הסופה נוצרה בים, באזור טרופי, בקו הרוחב 16. הסופה נעה מהים אל היבשה, ממזרח למערב ולצפון, בהשפעת רוחות מזרחיות הנקראות גם רוחות הפס. מבנה ההוריקן היה מבנה ספירלי של עננים. מרכז הסופה, המכונה גם העין, הוא אזור נקי עננים עם רוח חלשה ולחץ אוויר נמוך מאוד. באזור העין יש זרמי אוויר יורדים שמונעים את היווצרות העננים. אכן תמונות קשות, וכעת נעבור לרעיון מאת נועה בן חיים, כתבתנו מפרופסור מהתחנה המטאורולוגית. שלום לכולם, אנחנו נמצאים כאן עם רעות ברנע, פרופסורית מהתחנה המטאורולוגית. רעות, תוכלי להגיד לנו מה הם בעצם גלי סופה? ובכן, גלי סופה הם גלי ים המגיעים לעתים לגובה בלתי רגיל, הנקראים גם כגלי סופה. ועוצמתה של גלי הסופה נקבע על ידי עוצמת ההוריקן שבא אחריה. האם תוכלי להסביר לאילו תופעות גורם ההוריקן ומהו הגורם לתופעה? ובכן, 4 גורמים יכולים להיות האחראים על סופות הוריקן. ביניהם ישנו כוח הכבידה, ועוד גורם הן סופות טרופיות הנוצרות מעל האוקיינוס. ההוריקן גורם לתופעות רבות, כמו כן להרס מוחלט של ערים כמו ארצות הברית, ולעיתים אף מדינות, בנוף ומביא שיטפונות. ההוריקן יכול להיות הרסני ואכזרי עד כדי כך שישאר אחריו הרס רב ואלפי אנשים ואפילו מיליוני אנשים ללא קורת גג. אם כך,
מי שגר ליד הים לא צריך לחשוש מההוריקן? כלל או כלל לא? תודה רעות על רעיון מהשיר זה. נחזור אליכם לאולפן, יונת ולידור. כפי שכבר הזכרנו, סופת הוריקן הינה סופה טרופית עזה, שבה סבה הרוח במהירות רבה סביב מרכז הסופה. הוריקן ידוע גם בשמות טייפון וציקלון. בכוחה להרוס בתים גדולים, לעקור עצים מהשורש ולהשמיד יבולים. סופות ההוריקן קטלו אלפי אנשים ברחבי העולם. ראשיתם של רוב ההוריקנים בחלק הטרופי של האוקיינוס האטלנטי ליד חופה המערבי של אפריקה. ההוריקנים מעטים מתחוללים בים הקריבי ובמפרץ מקסיקו. בדרך כלל נע ההוריקן תחילה צפון מערבה ואחר כך מזרחה, בעקבות תנועת הרוחות באטמוספירה. סופת הוריקן כפי שהיא נראית מגובה, במיוחד מהחלל, דומה לגליל ענק הסף סביב צירו. ציר זה ניצב לכדור הארץ. קוטרו של גליל זה נע בין 80 ל-500 קילומטר וגובהו הממוצע כקילומטר אחד. מהירות הרוחות הסובבות בגליל היא רבה, אך בצירו, כלומר במרכזו, הוא שקט. גלגל הסופה אינו רק סב על סביב צירו, אלא גם נע על פני כדור הארץ, בים או ביבשה, במהירות שבין 15 ל-30 קמ"ש, ועל פי רוב הוא נע במסלול מעוקל. סופות ההוריקן. ועכשיו נסביר מעט על הענף של האיגור. אמרתי סביב מרכז הסופה. הוריקן ידועה גם בשמות טייפון וציקלופ. ברוכים הבאים למד. זה לא הולך לי. אני פשוט, השאלה הייתה באמצע. איך עברו את זה? טוב, נסגור. למה? כן, נכון, צודק את זה בתל אביב. לא אמרתי משהו רע.